בצ'אט GPT פלוס, GPT 4, יש אפשרות עכשיו להעלות תמונות. עכשיו, למה זה מעניין? בואו תראו. ציירתי איזשהו פרח, אני לא הציירת הכי גדולה, ואני מבקשת מהצ'אט GPT שיתאר לי מה יש בתמונה. שימו לב. ציירתי, אתם בטח מוצאים את עצמכם מדי פעם ככה שיושבים ועובדים ומשוחחים בטלפון וציירים סקיצות, זה זה. בעצם מה שעכשיו ה-ChatGPT עושה הוא בעצם מתאר לי בדיוק מה מופיע. הוא כותב, זה ציור של פרח. קודם כל אני מעתיקה את התיאור, לוחצת פה על הכפתור, ניגשת לשיחה חדשה ויש לי את האפשרות של דלי. ואז אני פשוט מעתיקה את החיה, ובואו נראה מה בעצם הדלי יוצר. תשימו לב, הוא צייר מהסקיצה